אנחנו נמצאים היום בפרמיירה של הסדרה החדשה טרנסקידס. פעם ראשונה במדינת ישראל שיש תוכן טלוויזיוני על צעירים טרנסג'נדרים. פשוט גאווה שנותנים לזה במה להראות שגם יש נוער טרנסג'נדרי וגם אנחנו עוברים דברים וגם אנחנו בני אדם, וזה חשוב מאוד לתת לזה במה. אני כבר הרבה שנים מנסה להעביר את הסיפור שלי הלאה, אני לא מסתיר או מתבייש. אני אישית גם בחרתי באמת להיחשף, לנצל את כל הפלטפורמה של התוכניות שהייתי בהן בשביל לקדם את הסיפור שלי ואת האג'נדה שלי. חשוב לי מאוד כי זה חלק ממני. הסלוגן הוא כאילו לא לפחד, כי הפחד עוצר את הכל. אנחנו בעיקר רוצים ש... העולם יכיר את הסיפור, ידע שילדים כאלה צריכים שיהיה להם אבא ואמא בבית, וחבק וחם ומכיל. אני חושב שמי שמתלבט יודע שההתלבטות היא התלבטות לא ממש אמיתית, נקרא לזה, וההחלטה היא החלטה אם לצאת לשאלה עצמית. ושאלה עצמית לא משנה מה התוצאות שלה, היא תמיד מניבה תוצאות. אין מה להתלבט, אם ככה אתם מרגישים, לכו עם הלב שלכם, לא משנה מה אומרים לכם. הלב זה מה שקובע. הם לא רוצים להיות טרנסג'נדרים, הם פשוט בלב ברירה, הם רוצים להיות מה שהם. אני לא רוצה להסתיר את זה, להפך, אני רוצה לפאר את זה, ואני רוצה שכן כולם ידעו שהנה הדבר הזה, הרגיל הזה, המושלם הזה, הוא ילד לכל דבר, כאילו, מה? כל כך אסיר תודה שראיתי את הפרקים וראיתי איזה אימא יש לי, איך היא עזרה ותמכה, וכאילו, זה משהו שאתה לא רואה במהלך התהליך, כי אני לפחות, את הדבר שראיתי, זה אנשים שמנסים לעצור אותי. זאת האהבה שלנו, זה אהבה ללא תנאים, והולכים איתו עד הסוף, כי זה הבן שלי. ומגיע לו להיות מאושר ולהיות מישהו באמת. לא יכולתי לבקש משפחה יותר טובה מזאת, כאילו זכיתי, באמת. הם משפחה מדהימה, הקבלה שלהם היא באמת לא מובנת מאליה, אבל אני מקווה שבעתיד אנחנו נחיה בעולם שהאהבה הזאת של הורים לילדים זאת אהבה שהיא כן מובנת מאליה באיזשהו מקום, לא משנה מי הם. ההורים שיש להם באמת ילדים כאלה, הם צריכים לדעת שזה לא סוף העולם, זה לא מחלה, זה דבר שיכול לקרות בכל בית, והנה יש פה סדרה שמראה מגוון של משפחות, שכל אחד בא מרקע אחר, אם זה משפחה דתית, או אם זה משפחה אשכנזית, או מרוקאית, או מגוון הקשת. כשיש את הקבלה אז רואים את האוצרות האלה, ואיזה ילדים טובים, ואיזה ילדים אינטליגנטים, וזה פשוט מעורר השראה והערצה. כשאני רואה את המסלול שאימא שלי עברה במהלך השנים, אני באמת מבינה שזה לא מובן מאליו. בנסיבות אחרות גם הייתי יכולה להיגרר למקומות שהם קצת פחות טובים, אפילו להיזרק מהבית, שזה משהו שהרבה נוער טרנסג'נדרי, נוער להט"בי בכלל עובר. אני ברת מזל בקטע הזה, באמת. תודה על אחימה, על הכל, באמת, אין לי מילים.